שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת. אז עכשיו אנחנו נראה את הפודקאסט שלנו לתוכנית האחרונה, וואלק, שמדבר בעצם על החיים שלאחר המוות. שימו עין ואוזן. בין אם ברור לכם באופן מובהק מה יקרה אחרי מותכם, ובין אם אתם חוששים מהלא נודע, הנה כמה תיאוריות מעניינות שמנסות להסביר את המסתורין הגדול מכולם. החיים שאחרי המוות. סתם, לא בנו להלחיץ, אבל חשוב מאוד שתדעו שיש לכם ברירה אחרת. אז שנתחיל. פרופסור רוברט לנזה מאוניברסיטת וויק פורסט שבצפון קרוליינה, טוען כי התשובה תמונה בתיאוריה בשם ביוצנטריזם. מה זה אומר? זה אומר שההבדל בין העבר, ההווה והעתיד הוא רק אשליה מתמשכת. תחשבו על זה. אם העולם הוא יצירה של הצופה, אז אנחנו לא אמורים להתפלא מכך שהוא יתמוטט לאחר שכל אחד מאיתנו יעזוב. אחרי המוות התודעה תיעלם, והקשר בין הזמנים יקרה. בהמשך כל אחד מאיתנו יצטרך לעלות בסולם המדרגות לנצחיות, והסולם הזה יכול להיות בכל מקום. נשמע כמו דיל טוב? חכו שתשמעו על דת הכישוף הנאופגנית. וויקה! על פי דת הוויקה, החיים שלאחר המוות נמצאים במקום שמכונה סאמרלנד, ארץ הקיץ. כל האנשים, חוץ מנשמות טועות שנותרו עבודות מאחור, הולכים לסאמרלנד, אפילו הרשעים. ארץ קיץ שונה עבור כל אדם, אבל דבר אחד נשאר זה, כל אחד יכול להתאחד עם יקיריו, להסתכל על אלו שהשאיר מאחור על כדור הארץ, ולקחת את הזמן כדי ככה להתאושש מהחיים. אבל שימו לב, הזמן בארץ הקיץ מוגבל לתקופה מסוימת. לאחר עיבוד החיים וההתאוששות מהקשיים, כל אחד מתכנן את החיים הבאים שלו ויוצא לדרך חדשה. תיאוריה נוספת שדנה בחיים שאחרי המוות זו תיאוריית ספר המתים הטיבטי, שאומרת שחיים אחרי המוות, זה נכון מאוד, אבל שימו לב, רק לשלושה ימים. הסיפור הולך ככה. בשנת 1981, הקרמפה ה-16, המאסטר השני בבודהיזם הטיבטי, אחרי הדלאי לאמה כמובן, מת בבית חולים בשיקגו. הוא נשאר לישון שלושה ימים כשנשמתו עוד בוערת בו. גופתו לא נרכבה ולא התקררה במהלך הימים שחלפו. הוא שכב שם במיטה, גוסס מסרטן, ונראה כאילו מקסימום הורידו לו את השקדים. מספר דוקטור לוי שטיפל בעוד קדושתו. 48 שעות לאחר מותו, חזהו עדיין היה חם. צרדתי את אורו וגיליתי שהוא עדיין גמיש ונורמלי לגמרי. זה היה כאילו בכלל לא מת. בשלב המוות יש שני חלקים עקרוניים. התפרקות חיצונית של החושים ושל היסודות, והתפרקות פנימית של תהליכי החשיבה והרגשות. אדם יכול להישאר במצב הזה של בין החיים למוות עד שלושה ימים, ולאחר מכן התודעה עוזבת את הגוף. נשמע כמו מספיק זמן בשביל להתאפס ולחשוב על מה שקרה, לא? והנה הגענו לתיאוריה שהכי מוכרת לנו אחרי גן העדן והגיהנום, והיא תיאוריית גלגול הנשמות, שמוחזקת על ידי דתות רבות, ביניהם בודהיזם, הינדואיזם, הדרוזים, ובחלק מזרמים קבליים ביהדות. לפי האמונה במזרח אסיה, הנשמה יכולה לעבור לבן אדם אחר, לחיה או אפילו ליצור רוחני כלשהו. לפי ההינדואיזם והבודהיזם, גם החיים הנוכחיים שלנו הם תוצאה של חיינו הקודמים. אז עכשיו, אחרי שנוכחנו לגלות כי קיימות עוד אופציות מגוונות חוץ מגן עדן וגיהנום, באיזה חיים שלאחר המוות אתם הייתם בוחרים? סתם, די, לא להילחץ, הכל בסדר, די. שידורי קול אחר. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.